והלוואה בעצם שלקחת ברכישת הנכס עצמו, ובכל זאת גם הקרן שלך ירדה, כלומר הקרן האמיתית שלך היא בערך 775, כלומר החזרת משהו כמו 85,000 שקלים. זאת אומרת, אני כבר 12 שנים משלמת כמעט את המשכנתא. אני, אם תעשה 5,600 שקל כפול 12 שנים, כבר החזרתי 800,000 שקל. אז איך החישוב? אני כבר החזרתי כמעט 800,000 שקל. אני מבין את מה שאת אומרת, תראי, זאת קודם כל זה לא 12 שנים, אני רואה נכון, את לקחת את ההלוואה ב-2007, כלומר 10 שנים. כמה הסתכלתי ב-10 שנים? משהו כמו 85,000 שקלים. לא יכול להיות, תעשה 5,600 כפול... לא, אני אומר, הקרן שלך ירדה ב-85,000 שקל, מה שהחזרת זה נכון, מה שאת אומרת. אבל אני כבר שילמתי לכם 800,000 שקל, אני לא מבינה את זה. אני עוד פעם... אני שילמתי לכם כבר 800,000 שקל. אני מבין משהו, אבל זה המטח של המשכנתא, זה... לא, אבל זה לא יעלה לדעת. לא מבינה, אני לא מבינה את זה. כמה הספקתי בעשר שנים? משהו כמו 85,000 שקלים.